שוש אסיס באדוני, תגל נפשי באלוהי, כי הלבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעטני, כחתן יכהן פאר, וככלה תעדך אליה, כי כארץ תוציא צמחה, וכגנה זרוע תצמיח. כן, אדוני אלוהים יצמיח צדקה ותילה נגד כל הגויים, למען ציון לא יחשה, ולמען ירושלים לא אשקוט, עד יצא חנוגה צדקה, ישועתה כלפיד יבער. וראו גויים צדקך, וכל מלכים כבודך, וקורא לך שם חדש, אשר פי אדוני יקובנו. והיית עטרת תפארת ביד אדוני, וצניף מלוכה בכף אלוהיך. לא יאמר לך עוד עזובה, ולארצך לא יאמר עוד שממה, כי לך יקרא חפצי בה, ולארצך בעולה, כי חפץ אדוני בך, וארצך תיבהל. כי יבעל בחור בתולה, יבעלוך בנייך, ומשוש חתן על כלה, יסיס עלייך אלוהיך, על חומותייך ירושלים. הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה, תמיד לא יחשו המזכירים את אדוני. אל דומי לכם ואל תיתנו דומי לו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. נשבע אדוני בימינו ובזרוע עוזו, אם אתן את גנכון מאכל אויבייך, ואם ישתו בני נכר תירושך, אשר ירגעת בו, כי מאספיו יאכלו ויללו את אדוני, ומקבציו ישתו בחצרות קודשי. עברו בשערים, פנו דרך העם, סלו המסילה, סקלו מאבן, הרימו נס על העמים. הנה אדוני השמיע אל קצה הארץ, אמרו לבת ציון, הנה אישך בא, הנה שכרו איתו, תפולתו לפניו. וקראו להם עם הקודש גאולה אדוני, ולך יקרא דרושה, עיר לא נעזבה. מזה בא מאדום, חמות בגדים מבוצרה, זה הדור בלבושו, צרועה ברוב כוחו. אני מדבר בצדקה רב להושיע, מדוע